שלום חברים, אני נמצא בפורום שוהם, רבותיי, פרויקט ענק, הוא מתחיל איזה 300 מטר לשם, ממשיך עד הסוף, יהיה פה רמי לוי, כל העסקים שישרתו את היישוב שוהם. פה יש לי עבורכם בתרי זוזי 2 מיליון שקל מתחת למחיר הריאלי של הנכס. ושימו לב, 200 מטר נטו, 234 מטר, שימו לב, חנות צופה לרחוב, קניון פתוח, 234 מטר חנות, עוד 195 מטר משרדים שיבנו 3 קומות מעל המגדל, איפה שרואים את הצהוב הזה, 195 מטר, שזה 150 מטר נטו, בעלות של 2 מיליון מתחת למחיר השוק, מהמחיר הריאלי, 2 מיליון הנחה. חבר'ה, צרו קשר, יצחק לוי, נדל"ן ונכסים, 0508-545-928, כאן שוהם, כאן איירפורט סיטי, ולכם יש יופי של עסקה, הזדרזו מהר, נכס אחד למחירה, כל הקודם זוכה.